רוב כאבי השלד שלנו יגיעו בכלל ממנח כפות רגליים לא נכון. רובנו נולדים כאשר כפות הרגליים הן מקבילות אחת לשנייה. עם הזמן, משום מה, האצבעות פשוט מתרחקות אחת מהשנייה בצורה כזו, וזה מפעיל לחץ לא טבעי על הקרסוליים, על הברכיים ועל האגן. כשאנחנו נולדים, התנועה הטבעית של הברך תהיה בצורה כזו, אותו דבר גם של הקרסול. וכשאנחנו מתרחקים עם האצבעות, אז התנועה פשוט תהיה מעוותת אל מול הקרסול, אל מול מפרק הקרסול, תהיה מעוותת אל מול מפרק הברכיים וכמובן האגן, וזה ישליך על כאבים, על בלאי מואץ לסחוס ועל כל מה שקורה בתוך המפרקים, וזה מייצר את הכאבים. בסך הכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להחזיר את כפות הרגליים לצורה מקבילה. זה יפתור לכם וזה ימנע מכם את רוב הכאבים בהמשך. אז הנה הטיפ שלנו.